שלום לכולם, מה העניינים? היום אני רוצה לדבר איתכם על איך לנהל שיחה בעברית, שיעור בעברית, באופן משמעותי שיעזור לכם להתקדם בעברית. יאללה, מתחילים. הטיפ הראשון הוא למצוא מישהו שנחמד לכם איתו. מעבר לזה שהוא יהיה מורה טוב, זה צריך להיות מישהו שכיף לכם איתו, שיש לכם חיבור, שיש לכם נושאי עניין משותפים. אני חושב שחילופי שפות זה נחמד, אבל לא כדאי לבנות על זה. לאורך זמן, חילופי שפות יש בהם משהו קצת פחות מחייב, קצת פחות רציני, ודווקא כשאתה משלם למישהו, זה יוצר איזושהי מחויבות. גם שלא בא לך, גם שאתה קצת עייף, אתה יודע שכבר שילמת, ולכן אתה מגיע לשיעור. אני חושב שזה נכון להרבה דברים בחיים. ברגע שאנחנו משלמים, אנחנו יותר רציניים. כמובן שחילופי שפות זה אחלה, אבל לדעתי זה צריך להיות משהו משני, בנוסף. לא הדבר העיקרי. הדבר העיקרי זה לקבוע שיחה עם מורה שאתם משלמים לו, וכמו שאמרתי, מישהו שכיף לכם איתו. אני ממליץ על לפחות שיעור אחד בשבוע, בשעה קבועה. אני ממליץ גם לקבוע כמה שיעורים קדימה, שיש לכם יום קבוע, שעה קבועה, ואתם יודעים שביום הזה ובשעה הזאת אתם מקדישים את עצמכם ללימוד עברית, אז פעם אחת בשבוע לפחות שיעור שיחה ובשעה קבועה. לא לפחד לטעות. בלי טעויות בלתי אפשרי ללמוד. שום דבר. אנחנו חייבים את הדרך הזאת של טעות ולמידה ממנה. אם נחכה שנדבר באופן מושלם, פשוט לא נדבר. אז לא רק שלא לפחד, טעויות הן חשובות, הן קריטיות לתהליך הלמידה, אז אל תפחדו לטעות, זה ממש בסדר, ופשוט לדבר. לא לסיים משפט בסימן שאלה. מה הכוונה? אם אנחנו לא בטוחים באיזה משפט, באיזה מילה, לפעמים יש לנו נטייה מין לשים איזה סימן שאלה בסוף. כמו למשל, נגיד יש איזה משפט שאני לא בטוח בו, הלכתי אתמול לקניות, כזה אני שואל בסוף, ככה אומרים קניות? אז להגיד, הלכתי אתמול לקניות. גם אם אנחנו לא בטוחים, אנחנו ככה מתרגלים לדבר באופן שוטף, באופן בטוח. וכמו שאומרים בישראל, נכון, לא נכון, חרטט בביטחון. זאת אומרת, גם אם אתה לא בטוח במה שאתה אומר, תתנהג כאילו אתה בטוח, ובסוף זה יהיה בסדר. אז בהקשר הזה של שיחה, של דיבור בעברית, גם אם אתם לא בטוחים, לא לסיים בסימן שאלה כאילו אתם לא בטוחים, פשוט להגיד את המשפט בביטחון. תקליטו את השיחה. אם אתם מדברים פנים אל פנים, או בזום, או בסקייפ, אני מאוד מאוד ממליץ להקליט את השיחה ולחזור עליה. ככה אתם יכולים לשמוע איך אתם נשמעים, איך ההגיעה שלכם, מקומות שהיה לכם טעויות, וככה אפשר לחזור על השיעור פעם שנייה לבד. זה עוזר לדברים להיכנס טוב יותר לראש. אל תנסו למצוא את התרגום למילה שאתם לא יודעים. למשל, אנחנו מנהלים שיחה, ואני פתאום מתחיל לשאול כל הזמן, איך אומרים בעברית dog? איך אומרים בעברית car? איך אומרים בעברית computer? ואז מה שקורה, אני אמצא את עצמי בסוף עם רשימה ענקית של מילים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא איך אומרים את המילה בדרך אחרת. בואו ניקח למשל את הדוגמה למילה מכולת. מכולת זה כמו חנות קטנה. נגיד אתם רוצים להגיד את המילה הזאת, ואתם לא יודעים איך להגיד מכולת בעברית, תנסו לתאר את המקום, והצד השני כבר יבין מה אתם רוצים. הלכתי למקום שהוא כמו חנות קטנה, שמוכרים שם חלב, לחם, דברים כאלה, ואז הצד השני יגיד לכם, מכולת אתה מתכוון, כן? ואז כן, מכולת. ככה אנחנו נוכל לבטא את עצמנו, גם אם אנחנו לא יודעים את המילה המדויקת. להתכונן לשיחה. אם כל פעם תגיעו לשיעור ותדברו על אותם דברים, מה עשית השבוע, איך היה בעבודה, איך מזג האוויר,
זה קצת ישעמם ויחזור על עצמו. אני ממליץ לקחת נושא מסוים ולהתכונן עליו לקראת השיעור. למשל, מעניין אתכם הנושא של כדורגל, תבקשו מהמורה לשלוח לכם איזה קטע וידאו, איזה מאמר קצר על כדורגל עם כמה שאלות. ככה אתם תגיעו לשיעור הרבה יותר מוכנים, שכבר יש לכם שאלות, יש לכם קצת אוצר מילים, והשיעור יהיה הרבה יותר משמעותי. את הנושא הזה שבחרתם אני ממליץ לדבר עליו כמה פעמים, כמה שיעורים. בואו נחזור לדוגמה של כדורגל. היה לנו את השיעור הראשון על כדורגל. כדי שהאוצר המילים ייכנס לנו לראש, כדאי לנו מאוד לחזור על זה 2, 3, 4 שיעורים. יש המון קטעים, יש המון קטעי וידאו, המון מאמרים, המון חומר, וככה אנחנו נוכל לחזור על אוצר המילים ועל הדברים שלמדנו בצורה הרבה יותר טובה, כדי שזה ייכנס לראש. עם כל שיעור אנחנו נקפוץ לנושא אחר, יהיה לנו קצת קשה לזכור את הדברים שלמדנו. שלא יתקנו אתכם במהלך השיעור. דבר מאוד מאוד חשוב. מה הכוונה שלא יתקנו אתכם? נגיד, אני אומר משפט לא נכון, הייתי אתמול בבית הקטנה, במקום בבית הקטן. אוקיי? ואז אתם תסיימו משפט ותגידו, הייתי אתמול בבית הקטנה, וישר המורה יגיד הקטן. ואז מה שקורה, אתם כל הזמן תחשבו אם להגיד מילה, לא להגיד מילה, זה פשוט קוטע את הרצף. אני יודע שיש מורים שמתקנים בזמן אמת, אבל לטעמי זה דבר רע מאוד. דבר נורא פשוט, אם אנחנו מתנהלים בשיחת זום, תוך כדי השיעור, תבקשו מהמורה שיקליד תוך כדי את הטעויות שלכם. ואז מה שאני ממליץ לעשות, להקדיש זמן בסוף השיעור, לראות את הטעויות שלכם, ואתם תנסו למצוא מה הטעות ומה המשפט הנכון. בואו נחזור לדוגמה, הייתי אתמול בבית הקטנה, אתם מסתכלים על המשפט והמורה שואל אתכם, אוקיי, מה הטעות? אתם תסתכלו, תזכרו, בית זה זכר, הייתי אתמול בבית הקטן. הרבה יותר אפקטיבי שאתם תמצאו את הטעות ולא המורה, וכמו שאמרתי, רק בסוף השיעור. מילים חדשות. לא להגזים עם מילים חדשות. אם בשיעור נתקלתם בהרבה מילים שאתם לא יודעים, תנסו לצמצם את מה שרלוונטי לנושא. לא עכשיו לקחת 20-30 מילים חדשות אחרי השיעור, אין לזה משמעות. קחו את המילים הרלוונטיות לאוצר המילים הדרוש לנושא, ותישארו איתם. עוד דבר שאני מאוד ממליץ לעשות, זה יחד עם המילים החדשות, ליצור משפטים, ושהמשפטים האלה יהיו רלוונטיים לחיים שלכם. למדנו את המילה בית היום בשיעור, בואו ניצור משפט שרלוונטי לחיים שלנו. למשל, אני גר בבית שיש בו 3 קומות. אני גר בבית קטן. אני גר בבית פינתי. בואו ננסה שהמשפטים יהיו רלוונטיים לחיים שלנו, או של מישהו שאנחנו מכירים. ככה יהיה לנו הרבה יותר קל לזכור אותם. אלו היו הטיפים שלנו להיום, אני מקווה שאהבתם. אם אהבתם, תלחצו על הלייק, תשתפו עם חברים, ואני אגיד שלחברי הקלאב שלנו יש עוד אופציה לתרגל עברית. פעם בחודש יש לנו שיעור זום חודשי, שיעור קבוצתי עם הרשומים שלנו. אז אם אתם רשומים לקלאב, אני מזמין אתכם להצטרף, ואם אתם עדיין לא רשומים לקלאב, אני מזמין אתכם לנסות, יש לנו שם הרבה דברים מעניינים. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.